ערב טוב, ערב חגיגי. אנחנו בגמר הכוכב הבא, קדם האירוויזיון של ישראל. והערב אנחנו נגלה מי הולך לייצג את ישראל באירוויזיון 2019 בתל אביב. מהדורת כאן חדשות האירוויזיון, מתחילים. אז מה יעבור על הזוכה החל מהערב? קודם כל, כדאי לבחור לו שיר. פנינו ליוצרי אקום והתחלנו לאסוף שירים. את השירים הללו אנחנו נגיש לוועדה מקצועית שמורכבת מנציגים של כאן ושל טדי. עד סוף החודש הוועדה תבחר את השיר המתאים ביותר למבצע. ומי יהיה המבצע? את זה אנחנו נגלה עד סוף המהדורה. נכון, מלך? אלון שחר, אחד מארבעת המתמודדים האלה, היא הנציג שלנו לאירוויזיון כאן בישראל, בתל אביב. מה עוד יש לספר לנו שחר? אז הדדליין להגשת השירים ליוצרי אקום יוצא ביום ראשון. אומיגה, אני נמדי נדלר. כל אחד מהם זה בחירה מצוינת. כל אחד מביא גם ז'אנר אחר. אז יאללה, כותבים. השיר הנבחר יוקלט, ולאחר מכן גם יצטלם לו קליפ רשמי. ואת הקליפ הזה אנחנו נחשוף לראשונה בטקס פרסי הטלוויזיה ב-10 במרץ, בכאן 11. ומי מנחה את הטקס? לוסי! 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 מוצם. היום יש לי שידור חי, את מתרגשת? ברור שאני מתרגשת. אז את מבינה שזה כלום לעומת מה שמחכה לך באירוויזיון. צריך למה עם הלחיצות. אה, זה מלחיץ אותך? טוב, קול. באותו הזמן יערך בארץ כנס ראשי המשלחות, אליו יגיעו נציגי המדינות השונות. זה גם הדדליין להגשת השירים הסופיים והקליפים הרשמיים של כל מדינה משתתף. ומהנקודה הזאת מתחילה תחרות האמיתית. ומה עם הגלויות? בעוד כמה ימים אנחנו... רגע, יש פה... צדי צרפתי פה. אומייגאד. מה הזוכה של הערב עוד לא יודע שהוא הולך להתמודד איתו? מה הולך לבוא עליו עכשיו? שהגיהנום מתחיל רק עכשיו. קודם כל בחירת השיר, רובם בלדות. כולם נוטים לכיוון הזה. זה החדר שבו הכל קורה. כאן יש את קבוצות השופטים השונות שהולכים להשפיע מי הולך לייצג את ישראל באירוויזיון 2019. כמה משפחות של מתמודדים יושבים פה. כולם במתח, כולם מחכים לדעת מי זה מופיע. עכשיו, ממש עכשיו עומדים להכריז מי המנצח. ואנחנו מחכים לשמוע מי זה. איזה בטח! אומייגאד! קובי קטריה, קובי קטריה, קובי קטריה. קובי מרימה הוא הנציג שלנו לאירוויזיון 2019 בתל אביב. מה שלומך? איך אתה מרגיש? מתרגש כל כך. אני חייבת להגיד שאתה נורא נורא קול יחסית למישהו שמתרגש נורא. אני עוד לא מבין מה קורה. אני לא קולט כל כך. זה הזוי. איזה כיף. זהו, חברים, הערב המרגש הזה הגיע לסופו. קובי מריני הוא נציג ישראל אירוויזיון 2019 בתל אביב. ביום ראשון נחשוף את המנצח בתחרות הגלויות. הוא יזכה בכרטיסים לחצי גמר אירוויזיון. לעדכונים שוטפים, מהדורות קודמות ועוד הפתעות, תיכנסו לקבוצת כאן אירוויזיון בפייסבוק. כאן שחר גבע, מהדורת חדשות האירוויזיון ב... נווה אילן.